פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת חוקת. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. לקח אלעזר הכהן מדמח באצבעו, ואיזה אל נוכח פנו אל מועד מדמח שבע פעמים, ושרף את הפרה לעיניו, את עורך ואת בשרך, ואת דמח על פרשה יישרוף. ולקח הכהן עץ ארז ושני תולעת ואזוב, והשליך אל תוך שרפת הפרה. חיבס בגדיו הכהן, ורחץ במים בשרו, ורחץ במים, ואחר יבוא אל המחנה, וטמא הכהן עד הארץ. והשורף אותה, יחבס בגדיו במים, ירחץ בשרו במים וטמא עד הערב. ואסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור. והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למי נידה חטאתי. חיבס האוסף את אפר הפרה, את בגדיו וכו'. טוב, נסתפק במילים הללו. והפרשה הזאת, רבותיי, זה אחד הפרשיות היסודיות שלנו ביהדות, שמלמד אותנו מה זה אמונה. הרבה אנשים חושבים שאמונה זה הבנה. אחת הדעויות הכי פטליות, הכי מטורפות שיש עליה אדמות, אמונה זה לא הבנה, והבנה זה לא אמונה, זה שני הפכים. נקרא לזה ממש, שני הפכים. כי הבנה זה שאני מבין, אני רואה, אני קולט. אמונה זה איפה שנגמר השכל שמתחילה האמונה. אמונה זה משהו שאני לא רואה, אבל אני מאמין. אני מאמין. אדם בא אליך ואומר לך, תלווה לי 10,000 דולר, ואני אחזיר לך. ואתה אומר, אני מאמין בך. אתה יודע שאני אחזיר לך? אתה יודע? אתה לא יודע. אתה מאמין. זה לא משהו שהוא בידיעה. זה משהו שהוא בהבנה. זה משהו שהוא באמונה, שאני מאמין באיש. אני יודע שאני יכול לסמוך עליו, ואין מצב שהוא ישקר אותי. אמונה היא למעלה מכל שכל. איפה שנגמר השכל, שם התחילה האמונה. עם ישראל מגיע לים, זה הכל תלוי באמונה, להיכנס למים. לפי השכל, להיכנס למים, מה יקרה לו? יטבע. אבל מה עושים? קופצים למים. הצילני אלוהים כי באו מים עד נפש, תלק נקרע הים. אמונה זה לא משהו שיש בו הבנה, זה משהו שלמעלה מהדעת. הקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו בעשרה ניסיונות, ניסיונות של אמונה. לראות עד כמה אתה בוטח בי. אמר בעל הסולם עליו השלום, לאמונה יש גבולות. יש לי חבר והוא בא אומר לי תלווה לי 100 דולר. אוקיי, 100 דולר. כך. 200 אני כבר לא אלווה לו. הוא בא אליי, תלווה לי 10,000 דולר. אני מאמין, נותן לו. זאת אומרת, כמה שאני מאמין בו יותר, אני אוכל לתת לו יותר כסף. יש אחד שהאמונה, אז האמונה עדיין לא שלמה. 10 הוא ייתן לו, 20 לא ייתן לו. אומר בעל הסולם, יש אחד שאתה כל כך מאמין בו, אתה אומר לו, אדוני, קח את האשראי, קח את המפתחות של הבית שלי, את המפתחות של האוטו, קח הכל, ממך אני בחיים לא יחשוש. זה נקרא אמונה שלמה. יש אמונה שהיא מחולקת, שאני מאמין, אני לא מאמין, תשמע את גבול מסוים, שזה לצערנו הרבה הרבה מצוי, שאנשים מאמינים בשם את גבול מסוים. יש גבול! זה חצי אמונה. אתה רוצה אמונה? אמונה צריכה להיות אמונה שלמה. לעובדו, איך כתוב שם? איי, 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 ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. בכל לבבך, שני יצריך. בכל נפשך, אפילו נותן נשמתך, מוכן למסור את חיי. בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך, בין מידה טובה, בין מידת פורענות, תווה מודה לו במאוד מאוד. בכל מאודיך, בכל ממונך. מוכן לשים את כל כספו, כמו שכתב המשנה ברורה, שאדם חייב למסור את כל ממונו ולא לעבור אפילו על איסור אחד מדי רבנן. הבנתם? מוכן הכל. בשביל הקדוש ברוך הוא אני מוותר על הכל. ובסוף אנחנו אנשים הכי דפוקים שיש בעולם. אנשים שמוכנים לוותר על הכל למען המטרה. רבותיי שתבינו, יש בני אדם שנמצאים במקום כזה שמוכנים לתת את חייהם. קפצו לאש למען האמונה הצרופה והתורה. לא לחלל שבת הם קפצו לאש. תעבוד עבודה זרה קפץ לאש. אל תמול את בנך, אם תמול אני יהרוג אותך, כמיילו את בניהם ונפלו לאש.
איי, רבותיי, כל אחד צריך לדעת מה זה העם שלנו, איזה דבר זה, איזה עוצמה. אתה שומע אנשים באים ומזלזלים וזורקים עליך רפש פתית והדתיים והחרדים. אין להם מה להגיד כל היום וכל הלילה, וזה כואב, זה החיים שלנו. ואני אומר לכם, אני לא מרשים אותם בכלל. זה יש כאן הסתה מרוכזת של תקשורת, ואנשים הולכים אחריהם כמו העברים. כמו צון לטבע, הולכים אחריהם כמו עדר. אף אחד לא עוצר לחשוב, כמו כל ההפגנות המטורפות האלה. רבותיי, אני אומר לכם באחריות, ואני אמרתי את זה אלף פעם, ואני אחזור ואומר, רוב האנשים לא יודעים מה זה רפורמה, הם לא יודעים אפילו מה זה המילה הזאת. הם לא יודעים מה זה, מה קורה כאן, הם לא יודעים על מה מדברים בכלל. הורסים את המדינה. נותנים את המדינה לחרדים. מוצצי דמים, עלוקות, זרוק אתכם מרצות ליד. על מה? אתם ראיתם את הסיפור שהיה אתמול עם הבחור החרדי באוטובוס? תגידו לי, מה העניין? לא הבנתי. מה, אם אני עולה לאוטובוס ואני במדינה, אפילו יעלה אריטראי, אינדיאני, לא יודע מה, אף אחד לא יגיד לו איזה מילה. מי יעז להגיד לו? יעלה אחד עם נוצות של יפה, של אינדיאני לאוטובוס. מישהו יגיד לו, מה אתה עושה פה? אני גר פה מכוח התורה? זה שאתה פה ולא שומר תורה, אתה צריך הסבר. אני אמור לתת הסבר. למה אתה עולה לאוטובוס? רגע, למה אתה לא עושה צבא? מי אמר לו שלא עשיתי צבא? למה? בגלל... אז מה הוא אומר? אני עשיתי צבא ואני רב סרן אפילו, והוא עורך דין, ואני, וואו, זה יצא בכלל פצצה בתוך העיניים שלה. אז איפה הבעיה שלה? לא, למה יש לך כיפה? זה מה שאני אמרתי לכם תמיד, לא מפריע להם זה שאתה לא בצבא. שטויות. למה יש לך כיפה? למה יש לך קוקו? אני אבוא באוטובוס עכשיו, אני אבוא לאחד, אני אגיד, למה אתה עם קוקו? תגיד, למה יש לך עגיל? תגיד, למה יש לך קעקוע? הוא יכול להרוג אותי. תגיד, אתה חתיכת דוס מסריח, תגיד לי מה לעשות, אני אשבור לך את הראש שלך. מי ידע שתגיד לי אם לשים כיפה, בא לי לשים טיטולה על המוח. יש לך בעיה? הרי היום הכל מותר, שיער צהוב, שיער ורוד, קרחת, חצי קרחת, חצי ים, חצי יבשה. קרחת עם פסים באמצע שזה מעבר חצייה לכינים. מה שאתה רוצה תעשה אח שלי, ואף אחד לא יכול לפתוח את הפה, כי אח שלי בוא'נה הוא נהנה מזה. רגע, תגיד לי, אתה מה... כנראה שאתה מהשבט הזה, רבותיי, לא יאומן, יש שבט בחוץ לארץ שנקראים, איך קוראים להם? לא, המשה, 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 לא יודע מה, רבותיי, שבט. איימיש, הם נראים כמו חרדים, חליפות, מגבעות, אנשים שלהם עם כיסוי ראש, לא יומן, והם נוצרים. הם הולכים כמו חרדים, כולם עם זקן, אבל בלי שפה. מש, איימיש. רבותיי, מטורף. אתה מסתכל עליהם, אתה רואה חרדים לכל דבר ועניין. הם נוסעים רק עם עגלה, עם סוס, הם לא מתקרבים לקדמה, לא לטלפונים, לא לפלאפונים. הם גרים כמו פעם. נו, מה רע, אני שואל אתכם שאלה, אם באמת היה איימיש לאוטובוס, אתה אומר לו, למה אתה איימיש? ולמה את פגרת? כאילו, אני לא מבין. ואחרי זה שהראיינו אותה גם, השמיע לי הבן שלי אתמול. למה, איך את מעיזה לפנות לבן אדם ככה? תגיד, לא יודעת מי ומהו. הם חרדים, מביאים 10 ילדים. נו, ומי שמביא 10 ילדים הוא פושע. לי יש ילדה אחת, שתי כלבים וארבע חתולים. רבותיי, זה אפילו מפגר לא מדבר. אני אומר לכם, האנשים איבדו שכל. אני מרחם על האישה הזאת, אני לא כועס עליה. הם אנשים מסכנים. תראי את מה היא מתעללת. היא מחזיקה ארבע חתולים. אתם יודעים כמה עולה קטלי? אוכל מזון של חתולים? זה יותר מלהחזיק ילד. תגידי לי, אני מפחד, את מפחד מהם, למה? כי מביאים ילדים. נו, ואם מביאים ילדים, אז מה הבעיה? הם יזרקו אותי לים. מי האחרון שזרקנו אותו לים? יש איזה תקדים שנזרק לים. אולי בא תשליך, לוקחים חילוני, ותשליך ותשילות ים, כל חצות. היה כזה דבר, תגיד, אתם השתגעתם, מה, אנשים רבותיי, אני אומר לכם, הכניסו אותם לשיגעון. אני מפחד ממך כשיש לך כלבים. את מפחד ממך שיש לי ילדים? מילדים, אני לא יודע מה לפחד. ערבים עשר ילדים. איזה מין טענה הזאת, לבנתי. אני מגדל ילדים, קורע את עצמי, הולך לעבוד, מביא כסף, מגדל אותם, מחתן אותם, מרבה את עם ישראל בגבולו, מאידך צד שני הערבים שם, כל אחד מביא 300 כמו עכברים, פה במדינה שלנו מביא ילד אחד וארבע חתולים. שני את החתולים שלך לצבא, גברת. אולי הם ישרתו. אני לא מצליח להבין. אל תנסה להבין. רבותיי, בואו לא ננסה להבין, כי את האנשים האלה אי אפשר להבין, כי הם לא מבינים את עצמם. הם מסכנים, רבותיי, הם שבויים. מי ששומע תקשורת בימים שלנו, הוא שבוי. אין לך שכל, אח שלי, אתה לא משתמש בו. יש לך, אתה זורק אותו בפח.
היחידים שמשתמשים בשכל יום ולילה זה לומדי התורה, הוגי התורה. תדעו לכם רבותיי, אני מדבר בכאב, לא בכעס, האישה הזו מסכנה. ויש עוד מיליונים מסכנים כמוה שמצדדים בו ומצדיקים אותה, לא בגלל שהם חושבים ככה, כי לימדו אותם לחשוב ככה. אצלנו בתורה לימדו אותנו שלא חושבים. יש מצב שאתה זורק את השכל. בואי נפרה אדומה, תגיד לי, כבוד הרב, אני לא מצליח להבין, יש לי פה קושיה גדולה. אתם יודעים, כשבן אדם ניגש בגמרא לשאלה, יש לו שאלה והוא בטוח שהוא הולך לפגז את הרב, הוא הולך לתת לו פצצה שהרב עכשיו אין לו לאן לזוז. בואו נאמר שהוא באמת נותן פצצה של שאלה. רגע, השאלה עכשיו באה בקטע כזה של מה? שרגע, אם אין לך תשובה אז אנחנו סוגרים את הספר והולכים הביתה? זהו התורה, אח שלי, תראות, חילה, אבל איפה התשובה? בישיבות תמיד למדו הבחורים מקושיות לא מתים. אז יש קושיה. זה שיש קושיה זה אומר שהשכל שלך לא קלט מה כתוב פה. זה לא אומר שאין לזה תשובה. לא הבנת. תראו איך אנחנו אומרים, תראו איך אנחנו בונים אמונה. אנחנו אומרים בתפילה בבוקר, אחרי שיר של יום, אנחנו אומרים אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. שמתם לב שאני אומר כאדוננו ולא כאדוננו, שאנשים לא יודעים לקרוא. כאדוננו, אין שם באלף שום, אין באלף שום, שום ניקוד. היא איננה. האלף לא נמצאת. כאדוננו, כאלוהינו, אין שם כלום. לא כאלוהינו, כאלוהינו, אוקיי. סתם, זה דרך אגב. רבותיי, איזה מין דבר זה? אתה מתחיל עם תשובה ואתה ממשיך עם שאלה. היית צריך להתחיל עם שאלה. מי כאלוהינו? מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו, ולהמשיך. אין כאלוהינו, אין... איך התחלת? אין כאלוהינו, תגיד לי, אתה עושה צחוק. אם אתם אומרים תשובה לפני השאלה. שאלה ברורה, תשובה פשוטה. אם אתה רוצה לדעת מה זה אמונה, קודם כל תכניס לראש שלך שאין כאלוהינו, אין כאדוננו. עכשיו תתחיל לשאול שאלות. אחרי שאתה יודע שקודם כל התורה היא אמת. תורה זה אמת. עכשיו יש לך שאלה, ואתה יודע שתורה היא אמת? גם אם אני לא מבין, אז אני לא מבין. אחד יש לו קושיות על השמש. אז אין שמש. טום-טם. אתה מפגר, שמש זה מציאות. זה שאתה לא מבין משהו בשמש, דפקט בראש. לך לבדיקה, תנסה לעבוד על עצמך, לנסות להבין מה יש בשמש שלא נקלט לך. שמש זה מציאות. תורה זה מציאות. אלוקות זו מציאות. מציאות השם, רבותיי, זה לא דבר שניתן להכחיש. באה התורה ואומרת, תראה, אתה צריך, אתם יודעים, פעם איזה פילוסוף אחד בא לרב, תשמעו, תשמעו איזה מוח. תראו מה זה גדולה של... תמידי רבי יונתן אבי שהצפה המלך בדרך, שפגש אותו המלך, הוא היה ילד קטן. אז אמר לו, רבי יונתן, אתה איש גדול, אתה איש גדול, אתה אפילו שאתה ילד, אתה איש גדול, אתה נחשב אצל יהודים חכם גדול, חכימה דיהודאי, ויש פה פסל גדול. ואני רוצה שבגלל שנהוג תמיד שלפני מישהו גדול צריך לדבר, אני רוצה שאתה דבר לפני הפסל. תגיד לו כמה מילים. אז הוא אומר, אדוני, אצלנו בתורה יש כלל שאסור לדבר לפי מי שגדול ממך. קודם הוא יתחיל, אני אמשיך. אמרו, לך, לך! והוא יתחיל, אני אמשיך. הלו, אל תעשה ממני מפגר. אנחנו, יש לנו מלא שכל. עם ישראל זה עם הספר, העם הכי חכם בעולם. למה? שאלו את עצמכם למה. מתי בכל פרסי הנובל, יהודים ניצחו את כולם. בכל מה שאתם, בכל פרמטר אפשרי זה יהודים. למה? אתם יודעים למה? כי אנחנו לא נבראנו לעבוד עם ידיים. אתה נבראת ללמוד תורה, נתנו לך שכל. לא נתנו לך שכל שתהיה מדען. איינשטיין! איינשטיין! איינשטיין היה יהודי. שאלו את הרב משה פיינשטיין עליו השלום. כבוד הרב, אם רואים, אתם יודעים, הגמרא אומרת, מי שרואה חכם גדול מישראל שהוא גדול הדור, מברך עליו, ברוך אתה השם, אלוקים לך עולם שחלק מכבודו לראיו. מי שרואה חכם מחכמי אומות העולם, מדען גדול, מברך עליו, ברוך שחלק מחוכמתו לבשר ודם. אוקיי. שאלו את הרב איינשטיין, תגיד לי, איינשטיין היה חכם גדול? איינשטיין זה היה מטורף. אפשר לברך עליו את הברכה הזאת, ברוך שחלק או לא? תשמעו בוונה, תשמעו מילים. אמר הרב, אני אגיד לכם, תגידו לי ידידיי, כתוב בתורה. אתם יודעים, רבנים תמיד מתחילים, הדתיים תמיד עונים בשאלה. תשובה זה שאלה. פעם מישהו שאל את הרב, תגיד לי, למה כל דבר שואלים אתכם, אתם עונים בשאלה? אמר לו, למה לא? עוד שאלה. למה לא? אז הוא עונה בשאלה. אומר הרב, תגיד לי, כתוב בתורה, אצל יוסף הצדיק,
והבור ריק, אין בו מים. מראה, מסכת שבת, והבור ריק אין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים והקרבים יש בו. שואל הרב מחילה, מהגמרה, אבל שאלה גדולה יש כאן. ריק, מישהו יכול להגדיר לי מה זה ריק? מה זה ריק? אין כלום. צריך אתה אומר לי, ריק אין בו מים, ונחשים והקרבים יש בו. ריק! אם ריק, אז גם נחשים והקרבים אין בו. צצה של שאלה, אנחנו לא חשבנו על זה עד היום, אה? עונה הרב פיינשטיין, תגיד לי, אם אני מביא לאישה קופסה של טבעת יהלום, ויש בפני טבעת יהלום, היא מלאה או לא? מלאה, אף על פי שלא כל קופסה מלאה, יש רק טבעת. הוא מלאה, אתה השתגעת, יש פה טבעת $50,000. תגידו לי, ידידיי, אומר הרב פיינשטיין, טבעת יהלום, קופסה של טבעת יהלום, מהודרת ביותר בפני מכל בוץ, היא מלאה או ריקה? אמר הרב, היא ריקה, ויש פה בוץ. אתה השתגעת, בוץ זה מלא? זה ריק. אומר הרב פיינשטיין, דע לך, נחשים והקרבים זה נקרא ריק. אומר הרב פיינשטיין, עכשיו תבין, מה זה תורה, אין מים אלא תורה. אומר, אם יהודי, שיהיה מלא בכל חוכמות העולם, אין בו מים. בור, שבזמנם, מי שלא יודע מה זה בור, בזמנם בורות היו משמשים למים, שיש לו מלא שחד דרכים מה לשתות. אם אין בו מים, ויש בו נחשים והקרבים, הוא נקרא ריק. כי אדם שבא שואל אותך עכשיו, תגיד, הבור ריק או מלא? מלא, מלא. בוא נהן שם מים. אבל יש נחשים והקרבים. אתה עליק, אבל, מה יודע? שואל אותך אם יש מים, מה אתה עונה לי? בור ריק, מה שאלתי אותך אם יש בבור? תגיד לי, המכונה בתחנת דלק, יש בה דלק? מלא, מלא, מלא. מה יש בפנים? מלא ג'וקים. תגיד לי, אתה חולה נפש? מה שאלתי? אני רוצה לדלק את האוטו, לדלק את הג'וקים? אומר הרב פיינשטיין, אי אפשר לברך על איינשטיין את הברכה הזאת, כי הוא ריק. זה שיש בו חוכמות של גויים, אומר הרב פיינשטיין, זה נחשים ועקרבים. חוכמה של תורה זה מים. בלי זה זה נחשים ועקרבים. תקשיבו טוב. בא פילוסוף אחד לרב, אומר לו, כבוד הרב, מצאתי! מה מצאת? אנחנו שולטים בבריאה. בוקר טוב אליהו. כתוב את זה בתורה, אתה עובד את המוח. כתוב, פרו ורבו מילאו את הארץ ורדו בדגת הים בבוף השמיים. אבל לא, לא, אני אומר משהו אחר, בלי התורה. אמר לו, מה? אמר לו, הנה, אני אגיד לך. הרי אנחנו אוכלים את הבעלי חיים. אז אם אנחנו אוכלים אותם, אז אנחנו אוכלים לשלוט עליהם. הרב אומר לו, חזק. חזק. חזק, אבל יוצא פה משהו מאוד מפחיד, אתה יודע מה? אומר לו, מה? התולעים שולטים עלינו, אומר לו, למה? כי אתה, התולע אכל אותך, התולעים. אז התולעים שולטים עלינו, לא? תולעת שולטת עליך, טיפש. ואנוכי תולעת ולא איש, מי אנחנו ומה אנחנו? כוח השליטה שלך לא ניתן לך מזה שאתה שולט על האחר בשביל שאתה מכניע אותו, אלא בגלל שאתה נכנע למישהו הגדול, למי שאמר והיה העולם, אז אתה נהיה חלק ממנו. כמו שהוא שולט, גם אתה שולט. אתה הבנת את זה? אתה חלק אלוה ממעל. ברגע שאתה מבין את החלק אלוה ממעל שלך, זאת שאתה מבין את כוח השליטה שלך, כי אתה כמור. אבל אם ירדת לדרגה של גוף, אח שלי תולעת יותר טובה ממך. מאוד ועוד ושפל רוח שתקוות אנוש רימה. תסתכל טוב, תקוות אנוש. מה הסוף שלך רימה? אז אתה תולעת, שולטת עליך, אז מי אתה? אז על מה, אז בכוח מה אתה שולט על העולם? בכלום. חוקת התורה, חוקה חקקתי. יש בתורה משפטים ויש חוקים. משפטים זה דברים שמבין מובנים בשכל. לא לגנוב זה מובן בשכל, לא לנעוף זה מובן בשכל, לכבד אבא ואמא זה מובן בשכל, זה משפטים. חוק זה מצוות בלי טעם. לא, אסור לאכול חזיר. למה? ככה! מה זה ככה? ככה זה לא תשובה. ככה זה התשובה הכי חזקה שיש. שרי העם שככה לא. זוהר הקדוש אומר, מה זה אשרי העם שככה לא? מה זה שככה? אומר הזוהר הקדוש שככה, שין חף חף היי, שין חף חף היי, כמה זה? 345. גימטריה של משה? 345. אומר הזוהר הקדוש, ראה העם שככה לא יש לו את משה רבנו. מה אמר משה? זה מה יש. לך תמות 100 פעם. מה אתה רוצה ממני? יש לך טענות עליי? יש לך טענות על משה רבנו. יש לך טענות עליי? יש לך טענות על הבורא. אדם שבא וצוחק על חרדי, אני יותר חרדית ממנו. וואה, לפני שנייה אמר שאת פוחדת מחרדים, אולי תפחדי מעצמך. אם את חרדית ממנו, אז תפחדי מעצמך. אימאלה, אני רודפת אחרי עצמי. אחי להשפוז. כרגע השתמשת במילה חרדי למושג הכי בזוי שיכול להיות, פתאום את חרדית יותר ממנו. ההורים שלה נהרגו בשואה על קידוש השם. היא מסכנה. היא לא יודעת איך להימלט מהשטות שהיא עשתה. בדיעבד היא מבינה שהיא עשתה טעות. אבל באינסטינקט זה יוצא לה, כי זה מה שהכניסו לה בתוך הראש, בתוך התקשורת. חוקה חקקתי, חוק אין בו טעם. למה עשו לאכול חזיר? ככה. למה עשו לבושת נז?
מה זה שעטנז? בגד שהרגו אותו מצמר ופשתים יחד. נו, מה יש בזה? אסור! שעטנז! שעטנז, מה זה שעטנז? שועה תבוי ונוז. מה זה, כללות בגרוזינית? מה אמרת שם? אח שלי, התורה לא מרשה, דבר שהתערבב בו, צמר ופשתים אסור אפילו לשבת עליו, ספה משעטנז אסור לשבת. כל דרך חימום אסורה. ישיבה, להתכסות בשעטנז. מספרים לסטייפלר שעולה לאוטובוסים, אם זה לאוטובוס עם, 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 עם כיסאות מפלסטיק, הוא היה עומד מחשש שמה בכיסאות לשעטנז. כל הדרך היה עומד, לא משנה כמה הייתה נסיעה. זה חומרה. אבל תראו מה שזה. כמה פחדו ממצווה, מעבירה שיש בה משהו שאין בו היגיון בכלל. מה אכפת לי מההיגיון שלך? ההיגיון שלך מעלה או מוריד? מה ההיגיון שלנו שווה? אנחנו הרי לא מבינים שום דבר. לא דבר ולא חצי דבר. אתה מבין את כל החשמל לחובד, את כל הפיזיקה, את כל ה... מה אתה מבין מהחיים שלך? ובגלל שאתה לא מבין, זה לא עובד. ההבנה שלך לא מעלה ולא מורידה. אז הקדוש ברוך הוא בא, אומר לך, אדוני, תעשה ציצית. מה זה ציצית? יש לך בגד ארבע כנפות, שים לו חוטים. בכנף פתיל תכלת. קורח בא בפרשת שבוע שעבר ושאל שאלות. איזה היגיון יש בזה? תגיד לי, בגד כולו תכלת, צריך ציצית או לא? אומר על משה רבנו כן. אתה המצאת את זה מהראש שלך. למה? הוא עושה כאן וחומר. אם בית מלא, אם ציצית אחת, חוט אחד של תכלת פותר בגד לבן שלם, איך כל הבגד מתכלת צריך ציצית? בית מלא ספרים, צריך מזוזה או לא? כל הבית, כל החדר הזה מלא ספרי תורה. כל הפרשות יש שם, מתחילה, מי בראשית עד לעיני כל ישראל. מתחילה ועצור. נו, צריך לשים מזוזה או לא? אמר לו משה רבנו כן. מה ההיגיון? בכל ספר יש פה את כל התורה, מה יש בתוך המזוזה? שמע, והאם שמע, שתי פרשיות. תגיד, רציני. עזוב, המצאת את זה מהראש. פעם מישהו שאל את הרב, הרב, אבל זו טענה יפה, משהו טוען כוח, לא? אז מה התשובה? אמר לו, הרב, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. אתה מכיר את המחלית של הדלק שמביאה הדלק לפרשת לתחנת דלק של דור, של פז, של אלון, של... לא משנה, יש כל מיני שמות. אשר שם שמות בארץ, אתה תקרא שמות אלא שמות, כל מיני שמות. בא לתחנת דלק עם מחלית, 10,000 ליטר, 20,000, 50,000, לא משנה. הוא נוסע עכשיו לתחנת דלק באילת עם המחלית. תגיד לי, יש לו מעליו 50,000 ליטר. הוא צריך לתדלק את המשאית או לא? כן, אבל לא בשביל מה, יש לו למעלה 50,000. הוא אומר, מה הקשר? זה למעלה וזה למטה. אם לא ישים דלק, איך ייסע ואין לו אוטו, כבוד הרב. אין? זה לא זז. האוטו עומד. אבל יש דלק למעלה. יש בבית ספרים! אבל אין מזוזה. התדלוק של הבית בא מהמזוזה. לא מהספרים שיש בתוכו. התדלוק של הבגד בא מהציצית האחת, הפתיל הזה, שאת זה חידש. יבוא אדם שלא מבין ב... ב, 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 ב לא מבין באלקטרוניקה. תראה, בשביל מה פה הדבר הזה? סתם, תראה איזה מגעיל זה, ההלחמה הזאת. תוציא את זה. נו, אבל אם אני מוציא את זה, כל הלוח לא עובד. עזוב, עזוב, זה לא יפה. תוציא, תוציא. אתה מבין משהו באלקטרוניקה? לא, אבל אני אומר לך, לי נראה שזה לא יפה. מה זה קשור עכשיו ליופי שלך? אדוני, זה מערכות שלמות שמתוכנתות, וכל חיסרון אחד מאבד את כל המערכת. אז מה אתה מבלבל את המוח? אתה לא מבין בזה, תסתום את הפה, שב בצד. אנשים באים, תעשו בתורה ככה ותשנו ככה. תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? לא תשנה לפיזיקאי, תגיד לו, תוריד את זה, תעשה את זה. אתה בונה גשר, לא צריך יותר מדי ברזל. תגיד למהנדס, תוריד פה ברזל. תוריד ברזל? אתם יודעים שהייתה לפני כמה זמן רעידת אדמה נוראה בטורקיה? אה? מה קרה שם? שהשם ירחם ישמור ויציל, זה היה שואה! זה הזוי! רבותיי, עכשיו מתחיל יום הדין. יש מלא בתים שלא נפלו וכן יש כן נפלו. זאת אומרת שיש פה פדיחה של המהנדס. אתם יודעים שברוסיה, זה היה לפני הרבה שנים, אולי יותר מ-40 שנה, היה שם רעידת אדמה קלה ונפלו בתים. עכשיו רוסיה זה לא... באים מדברים איתך, מה קרה? שם לא מדברים מה קרה. שם זה ישר... כל המהנדסים של כל הבניינים האלה בדקו וגילו שהם עשו פשלות, הם עשו הנחה לקבלן שיוריד להם בברזל כדי שהוא יחסוך, וזה שילמו בחייהם, כל אלה שגרו שם. מה אתה חושב שעשו למהנדסים? הנדסו אותם. מה? ליצנות? מישהו חסר בתורה, רבותיי, אות אחת. קוט של יוד אחת. ספר תורה שחסרה באות אחת, כל הספר פסול.
אפשר לקרוא בו, אפשר להוציא אותו, ספר פסול, אין עליו קדושת ספר תורה. צריך לגנוז אותו, או לתקן אותו. עוד אחת, אחי לחסק כבר, עוד אחת. זה כמו שתגיד לי, אח שלי, מה יש לך עלי גוף שלם, כולה אין לך כבד. אין לך כבד, אין לך חיים. כל הלב, כל הגוף מצוין, רק לב, נו, אז תלך בלי לב. מה? כנראה שאתה לא מבין שום דבר בגוף האדם. יש מכלול, ויש, רבותיי, את המערכת הכללית, ויש פרטים. פרטים קטנים שמשנים ויכולים לשנות את כל המערכת. לפעמים באוטו שלך יכול להיות חיישן אחד שישבש את כל האוטו. ואתה לא מבין, אתה יכול להשתגע. כשאנחנו היינו ילדים, לא היה חיישנים, בקושי אתה היית חש. אפילו אתה לא היית חש. חיישנים. היה אוטו, לא עובד, נותן בוקס, מתחיל לעבוד. זה היה פורד אנגליה, פורד אסקורט. מכוניות, אתה פותח את המנוע, אתה רואה הכל מולך, קרבורטור, דיסטרבוטור, אתה רואה את הרדיאטור, אתה רואה את הכל מולך. שנייה אחת אתה פותח, מנקה, מוציא את הכל, היום איזה כל, אין כלום, אין כל, אין כלום, פותח את הדיסטרבוטור, מוציא את הכל, מנקה קצת, יאללה, מניע, סע. אין לי מה להתעסק, היום זה הכל מערכות ומחשבים ומנוע הזרקה, ואין לך בכלל במה לגעת. אח שלי, הכל אחר. צריכים לדעת, רבותיי. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. אם השם גזר גזירה ואמר זאת חוקת התורה, פרה אדומה אין בשכל. אין בשכל. מתארת את הטמאים ומתאמה את הטהורים. תגיד לי, מה, לא מבין, היא מתאמה או מתארת? גם מתאמה וגם מתארת. איך זה יכול להיות? רגע, תגיד לי, המים האלה, מה הולך כאן? זה מתאמה או מתאר? המים האלה מתאמים או מתארים? תגיד, אני לא מבין. מתאמה את הטהורים ומתארת את הטמאים. נושא מי הפרה נטמא. זה שמזים עליו נטהר. הייתכן? כן. למה? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. שלמה המלך אמר, אמרתי, יחכמה והיא רחוקה ממני. כמה שניסיתי להתחכם, עדיין זה רחוק ממני. כמה שהתקרבתי לנסות להבין, זה נהיה עוד יותר רחוק. למה? כי השם גזר שבני אדם אתה לא תבין. חוץ ממשה רבנו, אף אחד לא יודע את טעמה של פרה אדומה. למה? ככה גזרתי. אחרי פרשת קורח שבאו אנשים ורצו לבוא עם טענות ולהכחיש את התורה, אמר הקדוש ברוך הוא, זאת חוקת התורה. מי שעובד את הקדוש ברוך הוא בתורת חוק ירוויח. אני עשיתי פעם בזה סימן מאוד יפה. חוקת, שימו לב למילה חוקת חוק, ואחרי זה יש תף, תף מי שישים לב מורכבת משתי אותיות, ריש ונון, נכון? חוק ריש נון. קח את המילה חוק. ותהפוך את המילה חוק, מה תקבל? כך. זאת אומרת, מי שיקח את התורה בתורת חוק, כך השם גזר, כך. אתה תקבל הכל. אתה תקבל תורה ויראת שמיים ועבודת השם, ואתה תגיע לכל הדברים הטובים שיש בתורה. אבל אם לא תקבל את התורה בתורת חוק, ואתה תתחיל להיות חקירות כמו קורח, הסוף שלך יהיה כמו ריש נון. מי זה ריש נון? 250 מקריבי הקטורת. איפה הם סיימו? נשרפו. בתורה אין משחקים יותר מדי. אדם צריך לדעת, זה חוכמתו של הקדוש ברוך. קיבלנו מתנה משמי רום להשתמש בחוכמתו של השם יתברך. זה לא חוכמה של בשר ודם, שיש לה קצה ואפס וגבול איפה זה מסתיים. התורה אין לה לא התחלה ולא סוף. ארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה. אין סוף. כמה שהאדם ילמד תורה הוא עדיין לא התחיל את התורה. אתם יודעים מה כותב האדמור מקוצק? תשמעו מילים. הוא כותב על הפסוק תורת אדוני תמימה משיבת נפש. פה למדנו, ויקחו לך פרה אדומה תמימה. מה זה תמימה? אין במום לא עלה עליה עול. לא נגעו בה. אסור לעלות עליה אפילו אם שמו עליה משהו קטן, שקית קטנה עם לחמנייה שמת למעלה על הפרה. עול פסולה. פסולה? אומר האדמור מקוצק, תורת השם תמימה, כמה שלמדו אותה כל הדורות היא עדיין נשארה תמימה, עוד אף אחד לא נגע בה. אתם שמעתם מה אני אומר? כמה שלמדו אותה היא עדיין תמימה, עד לא נגעו בה. מרוב גדולתה של התורה אין לה לא קצה ולא גבול. תחשבו על זה. אם רבי אליעזר הגדול היה רבו של רבי עקיבא, ורבי עקיבא רבותיי הגדול הדורות, שהיה ענק שבענקים ואי אפשר לתאר עד שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא תן תורה על ידו הוא ראוי ממני. והיה דורה של כל קוץ וקוץ תילי תילין של הלכות, אי אפשר לתאר מה זה שכלו של רבי עקיבא. קדוש בני דורו לא היו מבינים אותו בכלל. ברוב העומק שלו.
ורבי עקיבא עצמו אומר, אם אני רוצה להגיד לך מה למדתי מהרב שלי רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס היה רבו של רבי עקיבא. הוא אומר, תראה, אם תיקח את כל השמיים, ותעשה מהם יריעות, כל השמיים תעשה דפים, יריעות, דפים, וכל הים שיש בים, כל הימים, ים שיש בעולם, תעשה מזה דיו, וכל העצים שבעולם תעשה מהם עיתים, קולמוסים, ותכתוב את התורה שלמדתי מרבי, רבי אליעזר הגדול, זה לא טיפה מדיים למה שלמדתי ממנו. רגע, אז כמה למדת, ריבונו של עולם? רגע, זה לא טיפה מדיים מה שלמדתי ממנו. וכל מה שלמדתי ממנו זה לא טיפה מנהיה ממה שיש בו. רגע, תן לי לשבת, רגע. כל מה שלמדת, כל מה שתכתוב עם ימים וקולמוסים ועצים, זה לא טיפה מנהיה מה שלמדת ממנו. ומה שלמדת ממנו זה לא טיפה מנהיה מה שיש בו. רגע, אז כמה חיסרת ממנו? כמה הוצאת לו? ולא חיסרתי ממנו אלא ככלב הלוקק מן הים. שאלו אתכם שאלה, אם כלב הלקק מן הים, כמה הוא מלקק? אחרי שלוק, אחרי אחד עם הלשון הוא מפסיק. מדוע? אז כמה הוא לקק ממנו? טיפה. אומר, זה אפילו לא טיפה ממה שיש בו. גם טיפה לא. ואנשים באים אליך, אומרים לך, אני יודע את כל התורה כולה. אתה צריך אשפוז דעוף אח שלי. הוא לא יודע פסוק אחד כצורתו. אם אנחנו נדע כמה אנחנו לא יודעים, אז אנחנו נדע להעריך. כשאתה מתחיל ללמוד תורה, הדבר הפלא שבתורה, מי שלא לומד, חושב שהוא יודע. אתם יודעים, פעם אמרו שמי שיש לו קרחת, אז סימן שהוא חושב. מי שיש לו גבחת, זה סימן שהוא חכם. מי שיש לו גם קרחת וגם גבחת, זה סימן שהוא חושב שהוא חכם. יש אנשים שחושבים שהוא חכמים, אבל הוא אהבל מדאורייתא ומדרבנן. מתי אתה מרגיש שאתה רעב, אתה יודע? כשאתה רעב, אתה רעב. כשאתה מתחיל לאכול, אז אתה מרגיש כמה אתה רעב. מי שילמד תורה פתאום יבין כמה הוא אהבל. לפני שאתה לומד, אתה בטוח שאתה גאון. תתחיל ללמוד, ואתה שומע איזה ילד קטן איך לומד את הגמרא לידך. וואלה, תראה את זה. אני לא יודע איך קוראים אפילו. תראה איך הוא משביר. תראה איך הוא רץ. מה זה? כן, רבותיי. הגמרא אומרת, איסתרא בלגינא קישקיש קריא. אתם יודעים מה הפירוש? כשיש קופה, ויש בפנים רק גרוש אחד, קלק, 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 קלק. קח קופה מלאה, תעשה ככה, אין רעש. מי שמלא תורה לא עושה רעש. מי שרק, אני, הבנו, אח שלי, הכל בסדר. שם יעזור לך, ייתן לך רפואה שלמה, ויזכה אותך לדעת את התורה. חוקה חקקתי גזרה, גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה, אין לך מספיק מקום בשכל שלך להבין את דיני התורה. אין לך. חוקי התורה הם למעלה מבינתך. ואתה מוגבל. כמו שאתה מוגבל בראייה, אתה לא יכול לראות מעבר לקיר, נכון? אתה לא יכול לראות גם אחרי מרחק מסוים. אתה כבר לא רואה. בשומעה, גם אתה מוגבל. הדציבלים מסוימים, אתה יכול לשמוע מעבר לזה, אתה לא שומע. יש דברים שמרוב שהדציבלים שלהם גבוהים, גם האוזן שלך, השם חסם אותה כדי שאתה לא תהיה חרש. כבר אומרת שיש צעקות שנשמעות מסוף העולם ועד סופו. צעקת הנחש בזמן שמושיל לתאורו. צעקת אישה בשעת שהיא קורעת לילד. צעקת נשמה בשעת יציאת נשמה, שעדיין נפטר, זה צעקה מסוף העולם ועד סופו. אז למה לא שומעים? דציבלים מעל המוח שלך. אתה לא שומע. כלבים, בעלי חיים, יש להם דציבלים אחרים, הם שומעים. מישהו זוכר פעם, היה איזה עונה שעשו בטלוויזיה. ותפסו אותה. הם עשו פרסומת לדוגלי, לא יודע, או דוגלי או מוגלי, לא יודע איזה שמות. לא משנה, איזה אחד החברות של הזה. ואיך שהיו עושים את הפרסומת, כל הכלבים רצים למסך. אז כאילו הוא רוצה את זה. מה הם עשו? יש משורקית מיוחדת, שרק כאילו שומע אותה. והם שמו בתוך הסרטון הזה את המשורקית הזו, כל הכלבים רצים לטלוויזיה, כי הם שמעו את המשורקית. עכשיו אתה לא שומע, כי הטציבילים שלך באות זה לא שומעים. וכולם אמרו, וואי, תראה מה זה, אפילו הכלבים מבינים. תראו איזה אמונה. מאמינים בכלבים. 4 חתולים ו2 כלבים. אשרה ואשרה חלקה. אתם מבינים? הכלב יש לו אמונה פשוטה בדוגלי. איך שבטלוויזיה יש את זה, הוא עוזב את החדר והוא רץ למסך. וכולם, וואו! וכאן ראיה שהשם שמח ידיו על הדוגלי. מה בסוף התגלה מערומיהם, אה? משרוקית אחת. אתה בא, זה לא שומע. יש משרוקית, רבותיי. תראו אנשים, יש כאלה, ראיתי אותה. הוא אומר, מה אתה עושה בין הדברי? כאן אומר, זה נשורק לכלב. הוא בסדר? הוא אומר, תראה, הוא מגיע. אה? אבל אתה לא שומע, הוא שומע. משרוקית מיוחד. הדציבלים שלך לא קולטים, אז אתה מוגבל. אוקיי. ת,
תבין שאתה מוגבל. לא רק מי שכותב מוגבל, שהוא נכה, זה מוגבל. כולנו נכים. בראייה, בשמיעה, בהליכה, כמה אתה יכול ללכת? מה? לנצח? כמה אתה יכול לרוץ? אתה לא יכול לרוץ הרבה. למה? יש לך תחול. התחול הזה, פתאום אתה מרגיש כאבים בצד. אני לא יכול לזה. מה קרה? התחול הזה מגביל אותך כדי שאתה לא תתפוצץ. ואחר, אדוני, תעצור ששתמות. היו מלאכים שהיו מורידים. לצבר כוכבה היו חיילים שהיו נטולי תחול וחקוקי כפות רגליים, כדי שירוצו בלי להרגיש עייפות. אבל הם מתים מזה. השם נתן בכל עבר בגוף צורך לגוף כדי לקיים אותו. אז אתה מוגבל. אתה לא יכול לרוץ הרבה יותר מדי וללכת הרבה יותר מדי. אתה לא יכול לקפוץ מרחק בלתי מוגבל. הכל אתה מוגבל. בכוח שלך להרים דברים. אין דבר שאתה לא מוגבל. אני רוצה לגלות לנו עוד סוד, שאנחנו מוגבלים גם בחשיבה ובשכל. השכל שלך לא יכול להבין כל דבר. הוא יכול להיות, הוא מוגבל עד לגבול מסוים. עד כאן תבוא ולא תוסיף. פה לא תבין יותר. השם יגמיל אותם. כדי שיהיה לנו שכר על האמונה. אתה לא תבין, אבל אתה תעשה כי כך ציווני בוראי. אני מבוטח בו ואני מאמין בו, לא במאה ולא באלף, וכל האחוזים שיש בגלובוס, עם כל האפסים, אני מאמין בו. כך ציווני בוראי, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אני מביא ילדים לעולם, כך ציווני בוראי. הם מביאים 10 ילדים. מה את רוצה? מה לא טוב בזה? לא הבנתי. למה אמא של אמא של אמא של אמא שלך לא הביאה 10, 12, כמה פעמים, כמה ילדים מביאים פעם? תגידו לי. רבותיי, בכניסה לארץ פה, בעליות, כמה ילדים האלה כל אחד בבית? משפחה פשוטה היה להם 8, 10. מה? מי ששינה זה אתם. אתם פתאום. ילד אחד, מה? רק אחד, אל תביא עוד אחד. אני אחיות שלי שיהיו בריאות, שלי אחות עם 15 ילדים. אחות שלי הלכה יותר בבית חולים. כל לידה מהילד השלישי. מה קרה לך? מה, את מביאה עוד ילדים? מה עוד עוזרת סוציאליות? יום אחד בא לי הביתה. לי הביתה הגיע עוזרת סוציאלית שהיה לי 4 ילדים בבני ברק. דיברה עם אשתי. יש לה מזל שלא הייתי בבית. מי את בכלל שאת באה להגיד לי על ילדים? אני... כל עוד השם נותן אני לוקח. ילדים זה ברכה? או כללה, לא הבנתי. מה? זה שאתם לא יודעים לחנך אותם, זאת בעיה בפני עצמה. עדיפים לגדל איגואנה, נחש, כלב, חתול, הוצאות, ויטרינרים, צרות. אני מכיר אנשים רבותיי שעשו ניתוח לכלב ב-6,000 שקל, 8,000 שקל, שמו אותו באשפוז ב-15,000 שקל. הזיה, הזיה! לא אמיתי! רבותיי, אתם לא מבינים כמה כספים אנשים מוצאים על כלבים, וכלבים שולחים למות, אתה רואה אותו, נראה כמו הצרות שלך. הוא כבר בן 700, הכלב מת למות כבר. אני אומר לך, עזוב אותי, עזוב אותי. תן, עזוב, תן, תן להגיד קריאת שמע, ויאללה. הוא לא צילו שפוזיה, תעשה לו זה. בוקי, בוקי. הוא אומר, תהיה לי מיד הדלת של הויטרינה. אתם יודעים שיש בית קברות לכלבים פה בסביון? אתם יודעים כמה לא שם קבר? אתם יודעים שאנשים יש להם יום השנה של הכלב של מוקי? הם שמים לו זר על הקבר, מוקי. איפה אתה, מוקי? החיים שלנו לא חיים מאז שהלכת. תעשה איזה קול, מוקי, ישמיע הקול, תצא משהו. מטורפים אנשים, מטורפים. רבותיי, אני מכיר מישהו, אחד מהתלמידים שלי, גר בקיבוץ, להורים שלו מת כלב, רבותיי, שכל כלב, אם היה זוכה לאריכות ימים כזאת, היה אומר, וואלה, די, די, באמא שלך, די. זהו. רבותיי, הם ישבו 7. אנשים באו לנחם אותם. אתם לא מבינים מה אני מדבר, אתם בקיבוץ, באו לנחם אותם. והם לא קיבלו נחמה, לא הסכימו לי, וימהן להתנחם. איך אפשר לראות את העולם בלעדיו? זה לא אותו עולם. איפה האו-או של הבוקר שלו? אתם לא מאמינים, אני אומר לכם, זה מטורף, זה מטורף, זה נשמע מצחיק, זה פשוט עזוי. שבן אדם הגיע לרמה שהוא חושב שהוא הרבה יותר טוב ממני כי יש לו 4 חתולים ושתי כלבים ושאני יש לי 10 ילדים, אני הנחות. לא ראיתי חתולה שמגדלת 2 חתולים ו4 ילדים. זה אני מחפש. אולי גם חתולה תגיד, וואלה, למה להביא לחתולים? נגדל ילדים, יתגדל בני אדם. ראיתי פעם סוס שמגדל במקום הילדים שלו חמורים?
מגדל ארנבות? לא הבנתי! העולם איבד שכל, רבותיי, העולם בלי נהג, האוטו נוסע ללא נהג, דוהר בתוך המורד, וכולם בטוחים, אנחנו, איפה אתם בני אדם? ובסוף בי המשוגע זה אני שלומד תורה, למה יש לך פאות? ולמה יש לך קוקו? למה יש לך שטריימל? וואלה, בא לי לשים על הראש כובע של ליצן מפה עד הירח. יש לך בעיה? עושה גרד את הכוכבים עם הירח, עם הכובע שלי. יש למישהו בעיה עם זה? מה אכפת לך מה אני לובש? תראה איך אנשים נראים ברחוב. אם מישהו מסובב היום בתל אביב, מתעלף. אין צבע של שערו שלא תראה. ורוד, סגול, אדום, כחול. מה שאתה רוצה? להיות הפוך, להסתובב גבר עם גבר ולהתחתן, זה מצוין. לשתי נשים זה מצוין. אנשים הנורמליים יהיו משוגעים. אני אומר לכם, רבותיי, עוד מעט יגיע היום. מה נשמע, אחי? מה איתך? נשוי. מה, עם אישה? לא. מה, אתה מפגר? עם אישה. לא רבים! מה זאת אומרת? תחתנים עם גבר, מה אתה נורמלי? לא ירחק היום. זה נהיה כבר ה... הם מובילים את זה שזה יהיה הסטנדרט. לאיזה עולם אני הולך? אתה אומר לי שלי אין שכם. שאני הדפוק. שאני הפתי המאמין לכל דבר. אין פתי יותר מאמין מכל אלה שמקשיבים לתקשורת. מי יושב מאחורי המסך שם? מי יושב מאחורי גלי היתר? אנשים... עם מידות, עם דרך ארץ, עם יראת שמיים, עם אכפתיות מהסובב להם, מעניין אותם ממישהו. מישהו זוכר את הזמרת עופרה חזה? זוכרים אותה? אתם זוכרים איך היא נפטרה? מאיזה מחלה? אתם זוכרים. אתם זוכרים כמה המשפחה התחננו לכתבים שלא ייכנסו כדי שלא יבזו את כבודה האחרון? מישהו שמע בקולם? איפה את כולם צילמו, זלזלו? עופרה חזה! הייתה וואו! אדוני, יש לנו כללים, כשאנחנו מגיעים לעניין מסוים שזה נוגע אלינו, שימותו כולם. עופרה, מופרה, מי שאתה רוצה, הכל בסדר. תפסיקו לבלבל את המוח. הכל אינטרסנטי, והכל דבר שנמצא שם, רבותיי, זה עניין של נהנתנות ותו לא. מה נוח לי להגיד, אני אגיד. זה אמת או לא אמת? את מי זה מעניין בכלל? האנשים שומעים בקולי. יום ולילה משקרים, שבאים מול תורת אמת, רבותיי, אמת אבסולוטית. אמת אבסולוטית, שאין לאן לברוח, אתה לומד סוגיות, אתה לומד תורה, אתה רואה את גדולי התורה, איך נזהרים בכבוד אדם, כמה היו מזהירים, כמה היו... אין תירוצים, אין סיפורים, אדוני, זה לשון הרע, זה רכילות, מה אתה מבלבל את המוח? שם אף אחד לא עושה הקלות. אף אחד לא עושה הקלות. כולם מבינים את ערכו של היהודי. כל אחד מבין את, כל, את הערך של היהודי האמיתי, כמה הוא שווה. כמה הוא גדול, כמה אתה מחובר אצל השם יתברך וכמה השם אוהב אותך. כל אחד יודע, רבותיי, שאדם יכול כל החיים שלו ללמוד תורה. ללמוד תורה, אתה מדבר לשון הרע, אומר בספר חובות הלבבות רבנו בחיה. מי שמדבר על חברו לשון הרע, כל התורה וכל המצוות שעשה אותו היום עוברים לחבר שלו, כל העבירות שהחבר שלו עשה אותו היום עוברים אליו. שמעת מה זה? אין הקלות והנחות, ולא משנה מי תהיה. התורה לא עשתה הנחה למרים ואהרון כיוון שהם אחים של משה שדיברו בו. זה קיבל צרעת וזו קיבלה צרעת. יש את הקדוש ברוך הוא מסו פנים? אין לפניו לא מסו פנים ולא מיקח שוחד. תראו, רבותיי, תסתכלו על האמת של התורה שלנו. איך זה נוסע? איך זה נוסע? על איזה... אין ויתורים, אין סיפורים. משה רבנו הגדול שבנביאים, ענק שבענקים, הוציא את עם ישראל ממצרים. הכל זה הוא הגיז להם את הסלב, הוא עלה לשמיים ושלוש פעמים. עלה לשמיים וירד. משה רבנו, איש האלוהים, מה יותר מזה? הכל זהו. ובסופו של דבר, לכן לא תביאו את העם. אתה לא נכנס לארץ ישראל. אני הייתי הכל... לא מעניין. למה? יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. אמרתי לך לדבר לסלע ואתה הקית בסלע. הקית בסלע, לא שמעת בקולי, עשית חילול השם, יכל לייצות בזה קידוש השם גדול, שעם ישראל יראו שמדברים לסלע ועכשיו שומע, ואתה הקית בסלע. אתה לא נכנס. בעולם ויתר, עשה הנחה, לא הוא משה, הוא אין הנחות, אין סיפורים, לא משנה מי אתה, מה אתה ולמה אתה. יושר! תראו במערכת המשפט? משפט. אל תחפש שם, תחפש הכל, רק משפט אל תחפש שם. אמרתי לכם מה אמר פעם, אמר בית דין גבוה לצדק, בגץ. מה זה גבוה לצדק? מרוב שהצדק גבוה, אף אחד לא רואה אותו. איפה הצדק?
It's as if far away. הוא רחוק. חמוד שלי, בגדי המלך החדשים. איפה הבגדים של המלך? צריך להיות חכם לראות אותם. איפה המשפט? אתה צריך להיות אינטלקטואל כדי להבין מה אמרו. אינטלקטואל רסק, מה אתה מבין את המוח? שקר, חוקי סדום ועמורה. מרשיעים את הצדיק ומצדיקים את הרשע. כל משפט שיבוא לו שם ערבי ויהודי, אני חותם לכם בעשר אצבע. תמיד ערבי יצא זקן. משפט של חרדי וחילוני, חילוני יצא זקן. תבדקו אותי, אולי אני מבלבל את המוח. נטורף! שום היגיון. מדינת ישראל השקיעה מיליארדים, מיליארדים בגדר חוצצת, כדי שלא ייכנסו לפה מסתננים, אריתראים וכל הבררה הזה שיש היום בארץ, היום תל אביב, מי יכול להסתובב שם בלילה? גבר, אני רוצה לראות שיסתובב שם. שמה זה כמו ארלם. גבר שיסתובב שם, אני רוצה לראות אותו. שיקורים, מסוממים, מטורפים, סכינאות, פחד, משטרה מפחד להיכנס שם. תגידו לי, איפה כל זה הגיע? מסתנניות. בנו גדר, השקיעו בה מיליארדים, באו לסגור אותה, בג"ץ אמר, לא להמשיך את הגדר. למה? ככה! מה עם כל המיליארדים שהושקעו? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לכם רשות לרדת אחרינו. שם הכל מובן, הם יכולים להגיד, אנחנו הריבון ואנחנו ריבון העולמים. הלו, הלו, אני אגיד לכם משהו אחד הכי פשוט. רש"י אומר, תראה, אם אתם תשמעו בקולי, שם בפרשת שקצים מרומסים, פרשת שמיני, אם אתם אוכלים שקצים, אתם לא אוכלים שקצים מרומסים, הרי אתם שלי. ואם אתם אוכלים שקצים מרומסים, הרי אתם של נבוכדנצר וחברה, ואני מוסר אתכם בידו. רבותיי, הקדוש אומר, תראו, אתם רוצים חוקה שאני חקקתי? קיבלתם. לא רוצים? אני אתן לכם חוקה שחקקו בני אדם, בג"ץ, הם יאכלו אתכם, תסתדרו איתם. תחליטו איזה חוק אתם רוצים. חוק של בורא עולם שלא מבינים אותו, אבל הוא הכי טוב? או חוק של אנשים שהשם ירחם, ישמור ויציל מה כוונותיהם, לאן הם יובילו אתכם. אתה תחליט איפה אתה רוצה ללכת. יש לך החלטה, יש לך בחירה. הבחירה היא שלך, אבל אתה תחליט. אבל תחשוב טוב מה משתלם לך עכשיו. תחשוב טוב מה משתלם לך, למה תדע לך. יש בחירה, אבל יש גם בחירה. תדע לך, בסוף יש בכי גדול. תחשוב טוב אם זה משתלם לך מה שאתה חושב לעשות. אל תסתכל על הנאה רגעית, על רגע. תסתכל על היגיון מה מסביב. רבותיי, המדינה שלנו איבדה רסן, איבדה כיוון. אני אומר לכם, אנשים כעיוורים באפלה, מסכנים. אני אומר לך, אישה של אתמול זה דוגמה רק, זה פשוט כמו לקחו איזה דוגמה להראות לכולם איך נראים מלא אנשים היום, רק שהרבה אולי מתביישים ואין להם מספיק אומץ לעשות את מה שהיא עשתה אתמול. אבל לצערנו, הם הלעיטו את כולם ברעל וממשיכים, הם לא מסכים, זה לא ייגמר. השמאל הזה לא עוד כאן שיושב בשקט. הם יחתכו את העולם עד שהם ישיגו את בבקשה. זה נהיה הרי מטורף. אז כל המדינה שלנו מאבדת את השכל. מאבדת את השכל. לא יודע אם סיפרתי לכם פה שבוע שעבר. גם אם סיפרתי, אני אספר עוד פעם. אני לא חושב שסיפרתי את זה. אני חושב שפה לא סיפרתי לכם. היה פעם איזה דוב אחד, היה הולך ביער, הוא היה רעב מאוד, אבל הוא היה כבר מבוגר, מבוגר מאוד. אני מסיים בסיפור הזה. היה מבוגר מאוד, והוא הרגיש שהוא כבר לא יכול לטרוף. איפה עד שהוא רץ, יעלות, כולם ברוכים. אמר, בואי נדע, בקצב הזה הוא מת, מה הוא יוכל? מה עשה? אמר, אני הולך, זהו, אני הולך לספארי, ואני הולך להיות שם בספארי, אני אבקש מהם שאני רוצה לעבוד בספארי, תנו לי לאכול, וואלה, כלוב מזהב, מה אכפת לי? אבל יש מה לאכול? מה, עדיף למות? הגיע לספארי, בא למנהל, שלום אדוני המנהל, שלום, כן? אני הדוב, רוצה עבודה בספארי, אפשר להתקבל? אלו נשמה, אני מצטער מאוד, אבל יש לנו דובים, לא חסר לנו דובים. וואלה, אתה חייב למצוא לי עבודה נשמה, אני אומר לך, אני חייב לאכול, אני רוצה שתעשה לי טובה. אמרו, תשמע, יש לי עסק מישהו אחר, אם אתה רוצה, רק אם תסכים. אמרו, מה? אמרו, תראה, אין לנו קוף. אם אתה מוכן להיות קוף, תיכנס. אמרו, איפה אני יודע להיות קוף, תביא לי, מה זה, אני יודע להיות קוף? אל תכנס, תהיה קוף, אנחנו נלמד אותך, אל תדאג, מצמיד לך מישהו, יעשה אותך קוף בשבוע, אתה תהיה אלוף. תעשה רעשים, תעשן סיגריה, תשתולל, תקפוץ על העץ. לא, אני מוכן גם לעמוד על הראש, אני רוצה לאכול. קיצור, לקחו אותו, לימדו אותו, וואלה, נהיה קוף. הבן אדם נהיה קוף, הולך, חוזר, מסתדר, מבסוט. אבל מה, אחרי יומיים, נכנס דיכאון. למה? הוא קוף. אז הביאו לו חופש קוף, הביאו לו בננות, הביאו לו גבותנים. אתה יודע מה, אתה מטומטם, אני דוב כזה גודל, מה יאכל בננה, מה זה יעשה? חור בסתימה זה לא שותם לו. מה עושים? אמר, אדוני, אם אין אני לימין, אני חייב לעשות סיבוב.
התחיל לעשות סיבוב בתוך הספארי, הוא רואה, או, כלוב של גמלים, כלוב של ג'ירפות, כלוב של זברות, כלוב של תנינים, כלוב של קנגר, כלוב של דובים, אחים שלי, נכנס, מה נשמע, מה יהיה, וואה, חיבוקים, טוב? מסתכל מהצד, קולט ערימה כזאת של בשר ואף אחד לא אוכל. אומרים, חבר'ה, מה זה לא קשר פה? מה אתם לא אוכלים? אמרו לו, אני אגיד לך את האמת, אחי, אני לא דוב, אני קוף. מה אתה קוף? אני אגיד לך את האמת, באתי לפה, ביקשתי לעבוד בתור קוף, אמרו לי, קוף יש לנו, אנחנו צריכים דוב, אתה מוכן להיות דוב? נהייתי דוב. אמרו, מה אתה אומר? ואני דוב, שמו אותי קוף. וואלה, איזה פגרים פה. בוא נעשה, בוא נלך למנהל, אתה תהיה קוף איפה שהקוף, אני אדוב איפה שהדוב, וואלה, והבאנו שלום על העולם, אני אוכל בשר, אתה תאכל בוטנים, תראה, אתה לא אוכל תוכל שלי, לא אוכל תוכל שלי. יאללה, הולכים למנהל. מגיעים למנהל. מה אתם עושים פה? עופו מפה, תעזרו לעבודה, אני אפתח אתכם. רגע, רגע, אתה במתעמוע, תקשיב טוב. אני קוף, והוא דוב, שומע? אני קוף, הוא דוב. ואתה שמת אותו בתור דוב שהוא קוף, ואותי קוף בתור דוב, מה אתה? מה זה, מיטה דרגה אהבה פה? אני קוף, תעשה אותי קוף, הוא דוב, בוא נחליף בכלובים. שום פנים ואופן, פה לא יש שינויים, כל אחד חוזר למקומו. אומר לו הדוב למנהל, תגיד מה, אתה חמור אתה? אומר לו, כן, אני חמור. אומר לו, מה? מה זאת אומרת? מגיד לך את האמת, יום אחד באתי, לא היה לי עבודה, באתי לספארי. שאלתי אותם, אני רוצה להתקבל לספארי, אמרו לי, חמורים יש לנו, יש פה משרה של מנהל, אתה רוצה? אמרו לי, כן, נהייתי מנהל. אם המנהל חמור, מה אתה מצפה שיהיה מסביב, מצפה לי. שיש מנהל חמור, אז קוף יהיה דוב, ודוב יהיה קוף, וכולם יתהפך להם במוח. רבותיי, מנהיג אחד טוב, אחד עם שכן, אומר הרמב״ם, 100 העברים הולכים בדרך ומנהיג אחד רואה, זה כאילו כולם רואים, כי הוא ייקח אותם לחוף יפתחים. אבל 100 רואים ומנהיג אחד עיוור, הוא ייקח את כולם לתוך הבור. מי המנהיג שלך? מי המנהיג שלנו? שרם שככה לא, שככה בגימטריה משה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. אני לא מערער ואני בטוח שאני בידיים הכי טובות בעולם. אין ידיים יותר טובות מידיו של אבא שלנו, של בורא עולם. זה רצון שבאמת אנחנו נזכיר, רבותיי, ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, כאריה ישאג, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלב שלם, ובנפש חפצה עם אמונה צרופה, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.